היה עוד דבר קטן שרציתי להגיד, אז אני אסיים איתו. מה זה היה? כן. זה היה עניין של כל דבר פיזי מתקלה ונעלם ונאכל ונגמר. תחשבו על זה רגע. אני יכול להיות מולטי מיליונר ולקנות למבורגיני אבנטדור, 700 כוח סוס, יפהפייה. יצירת מופת. אבל בעוד 200 שנה או בעוד 300 שנה, אולי אפילו לפני, הלמבורגיני הזאת תהיה חתיכת פח חלודה חסרת כל ערך. אלא אם כן ישמרו עליה והיא תהיה איזשהו פריט אספנות. אבל אני לא מאמין שאנחנו נגיע למקום שפריטי אספנות יהיו שווים משהו. או שכן, who knows. אבל, אז יש לי למבורגיני, ואני עף על החיים שלי, וכולם ראו אותה, כל החברים שלי, כל ה... את זה למדתי מדניאל בוריסוב, הענק. כולם ראו את הלמבורגיני שלי, כל המשפחה, בחורות שיצאתי איתם, חברים, אנשים שרציתי להרשים, whatever, אין לי כאלה, אבל כאילו, נגיד שיש לי. זהו, כולם ראו את הלמבורגיני. זהו, עכשיו אף אחד כבר לא משתיל לכיוון של הלמבורגיני שלי, כי זהו, יאללה, ראינו, התלהבנו, שלום, ממשיכים בחיים. כעבור כמה שנים, זה כבר לא שווה הרבה. כל החומר הזה שאנחנו אוספים בחיים, כל הפריטים, כל הטלפונים שלנו, והדברים שאנחנו אוספים, והמכוניות, והבית שקנינו, והשתעבדנו למשכנתה לכל החיים, ולא יודע, כל מיני דברים פנסיים שאנשים אוהבים לאסוף, הרבה מאוד שטויות, פיצ'יפקס, דברים של הנאות החומר. זה נעים באותו רגע, אבל זה לא באמת שווה שום דבר. ואין לזה תוחלת חיים. אין לזה, לא באמת מחזיק. מה כן מחזיק? הנפש. כשאנחנו בונים את הנפש שלנו ומעמיקים אותה, אז דברים יש להם משמעות. אני יכול להגיד לכם שכל החיים שלי רדפתי אחרי הצלחה ואחרי כסף ורציתי להצליח ורציתי להיות זה ורציתי שיהיה לי בית ורציתי שיהיה לי אוטו. היום אני לא שם זין על כל הדברים האלה. אני חי מגרושים כל חודש. גרושים. אני ליטרלי אני, אין לי כלום. יש לי את הבית שלי על גלגלים, יש לי אוכל שאני אוכל, קצת אורז, קצת עגבניות, זהו. זה מה שיש לי בחיים, אני לא מתבייש להגיד לכם. אין לי כלום. אין לי גם משפחה, אין לי ילדים, אין לי את הדברים האלה, אבל המעט שיש לי הוא כל כך הרבה, כי הנשמה שלי הולכת ומתפתחת ומעמיקה עם כל יום שאני מתעורר מחדש לעולם הזה. ואני חושב שזה מה ש... זה מה שבאמת יפה בחיים האלה. כשאנחנו לא מתמסרים לחומרים, אנחנו לא מתמסרים לחפצים, לרכוש, לפוזשנס, שיהיה לי בית, שיהיה לי שטח, שיהיה לי נוח, שיהיה לי... זה כלום. ועד שאתה לא מעמיק את הנשמה שלך, ועד שאתה לא נכנס עמוק אל תוך מהות הקיום שלך, אתה לא באמת מבין כמה זה שווה. והיום אני יכול להגיד לכם שוב, בלי להתבייש, אין לי שום דבר בעולם הזה. יש לי קורת גג, בית שלי שקניתי, ויש לי איפה לישון. יש לי איפה לחיות, יש לי איפה לגור. קצת כסף לדלק, קצת כסף לאוכל, ואני באמת לא צריך יותר מזה. אני רוצה יותר מזה, אבל אני לא צריך יותר מזה. אתם מבינים את ההבדל? אף אחד לא יגיד לך, לא, אני לא רוצה מיליון דולר בבנק. ברור שרוצים. אבל אם זה פעם יגיע, זאת תהיה מתנה מהבורא. כי אנחנו לא שולטים בפרנסה שלנו, זה מה שאני יודע. כל מה שיש לך לטוב ולרע, זה משהו שנכתב לך משמיים. קיבלת את זה כי נועדת לקבל את זה. לא כי עבדת קשה וקראת את התחת ויאללה, וזה אשליה. זה אשליה. אם עבדת קשה וקראת את התחת והרווחת ים של כסף, היית אמור לקבל את זה, היית אמור לעשות את התהליך הזה כדי שיהיה לך כסף. ככה נכתב לך בשמיים. אם אתה לא אמור, לא משנה מה תעשה. ואני, אלוהים הוא עדי כמה עבדתי בחיים האלה. ולא הצלחתי. כן הצלחתי להתקיים, אבל לא הצלחתי... אתם יודעים, לכל אחד יש את הוויז'ן הזה של כן, יהיה לי איקס כסף בבנק ויהיה לי מכונית כזאת ואני אגור בבית כזה ויהיה לי ממש...
לא, לא, לא אחי. החיים זה החיים. וכשאתה מבין את זה, אז אתה חי חיים טובים יותר.